היי, אז אם הגעתם לכאן, כנראה שאתם מתעניינות או מתעניינים בקורסים של תקשורת מקרבת. אז נתחיל לדבר עליי. הכי כיף, כולנו הכי אוהבים לדבר עלינו. אז נגיד שאני הייתי עדיין אישה מאוד רגישה, ואני הגעתי לתקשורת מקרבת כי היה לי מאוד מאתגר תקשורת עם האנשים. הייתי מאוד מאוד נפגעת, והייתי מרגישה שופטים אותי, או הייתי מאוד שופטת מעשים של אחרים ואחרות, ולפני בערך עשור אמרתי, בטח יש דרך. יש שפה, יש שיטה, צריכה להיות דרך לתקשר, להתנהל בעולם הזה בצורה אחרת. וככה פגשתי את תקשורת המקרבת, והתחלתי ללמוד את הכלי הזה, ואני יכולה להגיד שהוא הציל לי את הזוגיות. הוא שינה לי את היחסים עם הקולגות שלי, את השפה, את השיח הפנימי שלי עם עצמי, את הקשר למשפחה שלי, של בן הזוג שלי, ויש לי את הזכות לגדל ילד בידיעה של הכלי הזה, שזה פשוט בונוס מטורף. ממש ממש, ובטח אתם כאן כי זה מסקרן אתכם, אולי כי נמאס לכם כבר מהריבים, אולי הגיעו מים עד כאן. אז אני ממש אשמח שתצטרפו אלינו ללמוד תקשורת מקרבת. הלימוד מתחיל בקורס יסודות, קורס של בין 8 ל10 מפגשים, שבו ממש לומדים את מפת הדרכים של השיטה הזאת, של השפה הזאת. מתנסות עם סיטואציות מהחיים שלכם, משתפים בהם דברים שמעסיקים אתכם, סיטואציות ריבים, אתגרים ספציפיים עם אנשים בחיים שלכם. ולומדים את הכלי שנקרא חמלה, שהוא בעצם עוזר לנו לשנות את השיח הפנימי שלנו לעצמנו וגם לאחרים, ולחיות. בסופו של דבר המטרה של הקורס זה לחיות ביותר שלום, באמת, ולהצליח לנווט בתוך המים הסוערים האלה של התקשורת, של יחסים, ולהצליח לחיות חיים נעימים ושלבים יותר. הקורס שלי הוא קורס מתודי, יש בו הרבה התנסויות, הרבה תרגולים, חוויה לימודית שונה, ולי חשוב גם לראות כל אחת וכל אחד מכם עם האתגרים, עם הסקרנות, עם מה שחשוב לכם בדי שאתם באות או באים לקורס. אשמח להכיר אתכם. פרטים נוספים לגבי הקורס הקרוב נמצאים בעמוד הזה. יאללה, מחכה לצאת למסע הזה ביחד. זה שינה לי את החיים. מקווה ומאמינה שזה ישנה גם לכם. ביי, אני חן גולן לרנר.